עולה בערוץ 10 בשבוע הבא. מדובר בפרויקט חייו של מיקי גבע, כתב ומשחק בה, אבל אנחנו גילינו שם שחקן אחר שקצת הפתיע, קוטי סבק, זוכה העונה הקודמת של האח הגדול. איריס שטיבלמן, כתבתנו, בילתה איתו על החוף הטרופי שם בברזיל היפה. היה צריך את העונה הנוכחית של האח הגדול כדי להרגיש שהתגעגענו. הישראלים השתלטו כבר מזמן על מורו דה סאו פאולו, נקודה שהיא נידחת וקסומה באותה מידה בצפון מזרח ברזיל. אפילו השלטים זיהו את זה ומדברים פה עברית. אבל עכשיו מדובר כבר ממש בהשתלטות עוינת. צוות גדול של עשרות אנשי טלוויזיה מהארץ מצלם פה סדרה. על מלאבי אקספרס חתום מיקי גבע כיוצר ושחקן ראשי. ברקע הסיפור שקרה לו באמת, איך התאהב בברזילאית מסתורית ונסע אחריה בדיוק למקום הזה. הוא כתב על זה ספר, עכשיו הספר הופך לסדרה. מושיקו בא כי הבטחתי לו את המסיבת המרקים של החיים שלו. ג'וקה בא למרות שלא הבטחתי לו כלום. ואני בכלל באתי בגלל האהבה. מיקי גבע לא עושה את המסע הזה לבד. החברים שלו הם שחר חסון עם רסטות, בתור החבר שתמיד מסתבך. יובל סגב משחק את מושיקו החנון עם הארוסה שמחכה לו בארץ. על האי הם פוגשים עוד שניים מהארץ, עדי בלוי היפה וקוטי בתור הישראלי ששולט על החוף. זאת הברזילאים האלה דפקו לי את האייפון. שרפו לי את הבאבא, שרפו לי פה. וואלה, כמו אני אקמיד לא מזיין אותם אחד אחד. את כל האי הזה אני אשרוף, את כל האי, הם לא מכירים אותי. נכון, זה נראה כמו נופש מושלם לצוות, אבל זאת עבודה. מצלמים פה 12 פרקים בזמן שהוא תמיד קצר מדי והלוז צפוף. בשביקותי זה תפקיד ראשון כשחקן. אמא שלי לא היה פה פוצ'יבולי בחיים. באח הגדול הוא עשה קריירה ואת המיליון מלדבר חופשי על כל מה שבראש שלו, אבל פה צריך ללמוד טקסטים בעל פה. אני קורא רובליקה אחת, משנה אני קורא עוד רובליקה, משנה את שתי הרובליקות, עוד רובליקה, את שלושתה, ככה, עד שאני בונה את כל הכסף. מה יש לפגן? בדיוק, רק מוח. עדי, מלאת ניסיון שהיא מצטלמת, אתה קצת פחות, אתה מרגיש ככה? ממש לא, ממש לא. חברי את כל הקמפיינים שעדי עשתה וכל מה שהצליחו. ב3 חודשים הייתי 24 שעות מול מצלמות, שחררת עוד חצי שנה בערוץ 24. אתה יודע שיש לנו פה? זה הייתה שאלה הבאה שלך, נכון מה הצד הטוב שלנו. מה זה לך? תשאלי את עצמי. בואי אני אסביר לך איך אני רואה את זה. זה כמו שבחורות בארץ לא ילכו עם חוטיני, אבל בברזיל הם ילכו כי לא רואים אותם, נכון? אבל בברזיל אף אחד לא רואה שהם מסתובבים יותר קול. בברזיל מוצר לי. קלישאת מה שקורה בברזיל נשאר בברזיל, כוללת פה למשל גם 5 פעמים ביום פלוס מינוס של עלייה לאומגה הזאת שדוהרת מאחד הצוקים הגבוהים של האי ישר לים. זה מזכיר לי את אבל לא עשינו לזה הרבה עם העלייה במדרגות של האח הגדול. שמיים? צריך לסמן את הדרך כמו עמי ותמי עם הלחם. מכיר את זה שאתה הולך לבית מלון שהכל כלול ואתה אוכל גם שאתה לא רעב כי זה הכל כלול, נכון? המפגר לקח מאיתנו 50 ריאל, כמה שאתה רוצה, עד שאתה עוזב תאי. אין לו מושג נכון. ונעלה את המדרגות האלה, 200 פעם. דברים שרואים מכאן, מגובה של כמה עשרות מטרים מעל החוף, לא רואים משם. אני לא מבין למה אנשים מתלהבים, זה בדיוק כמו בתל אביב. החוף הרבה יותר יפה, הרבה יותר קלים, בתים יותר יפים, חופים יותר נקיים, קוקוסים יותר, אננסים יותר, אבל חוץ מזה זה אותו דבר. צעד קטן לאדם, צעד גדול למקופה. הסיפור
הסיפור של קוטי והימלבלוי אפלטוני לגמרי. הזוגיות עם יאנה יוסף אמנם התפרקה, אבל לקוטי יש אהבה שמחכה לו בארץ, קוראים לה נועה הופשטטר. אני שולח לה תמונות, והיא מזיעה לי, פתאום יפה. שולח לך תמונות של בחורות פה? כן, כי זה מצחיק, כי אין דברים כאלה בארץ. כל אחת עושה טובה שהיא שמה עליה חוט, יעני. שהבנות פה כאילו הולכות חצי ערומות בחוף, זה נראה לך בסדר? אם אני הייתי המושל של האי הזה, כולם היו מסתובבות עם חרמונית. אם היינו נפגשים לפני שנה, היית מאמין שאני אראיין אותך בתור שחקן באי קסום בברזיל? אני ידעתי שהייעוד שלי זה להיות על הבמה ולעשות סטנדאפ, יותר מופע בידור על החיים שלי, על מה שעברתי, וחיכינו להזדמנות שתגיע. והגיעה הזדמנות כזאת יפה. הזדמנות אגב גם לקוטי עוד שבועיים בין 31 לנסוע פעם ראשונה בחיים לחו"ל. כשהגעתי לברזיל ידעתי שאני הולך להיות בחו"ל לפחות פעם ביום. יום. זה בא לראות את זה עכשיו. מאוד. נכון? מלאבי אקספרס? בא להיות שם. רגע, אז נסתפק בלצפות מחמישי הבא בערוץ 10 מלאבי אקספרס. עכשיו לפינה...